אני מסתובבת באזור הדרומי של העיר וליבי נחמץ. הרבה לילות אנחנו מעבירים שם. 30 שנה של הזנחה פושעת הפכו את המקום לקומפלקס ענק של בניינים ללא נשמה, ללא גאווה וללא עתיד. תושבי הדרום הם חלק מהנשמה של העיר, הם חלק מהעבר, הם חלק מההווה, והם חלק חשוב בעתיד שלנו. הגיע הזמן שההנהגה של העיר תתייחס אליהם בכבוד, בכבוד המגיע להם. מספיק עם ההזנחה של הצד הדרומי. די לראות את הכיכרות בצד הדרומי מול הכיכרות של הצד הצפוני, כדי להבין איך בכלל מנהיגות העיר הזאת חושבת. איך הם בכלל מתייחסים לתושבים של הדרום. הגיע הזמן, כמו ערים אחרות בישראל ובעולם, שנפתח את השכונות הדרומיות, ולא רק על ידי בניית בתים. הגיע הזמן לפתח את המקום בעסקים קטנים, במפעלי תרבות וחינוך, ספורט, מרכזי בילוי. אני רוצה להגיע למצב הזה, ואני אגיע למצב הזה, שכולנו נרצה לפתוח שם עסקים, כי הדרום חי, בועט ונושם, שנרצה לבלות שם כיוון ששם מעניין, והכי חשוב שנרצה לקנות שם דירות בגלל ששם נמצא העתיד.